Oh, monsieur בטוב לב. בוא הנה, monsieur בטוב לב, בוא הנה. קח כיסא בבקשה. אלה אנשים שרק מערימים קשיים ולא מבינים שכל היום עמוק בבוץ. והמקצוע שלי לא היה שם יריקה. אשתי אמרה לי שאתה איש ריק. לרד, לאן אתה הולך? לרד, בוא הנה, בוא. פגשנו בפעם הראשונה עם הילדים. זה פרויקט שאנחנו מתכננים כבר קרוב לשלושה חודשים. הסברתי להם קצת על מולייר. רובם הגדול לא היה בתיאטרון עד היום. הסברתי להם מה אנחנו הולכים לראות, קצת את הקציר ההצגה עליהם, והם יצאו עם עיניים בורקות ועם חיוך, וזה היה פשוט כיף לראות, היה ממש כיף לראות. L'Institut français est partenaire dans le sens où nous, on a repéré que le théâtre de Beersheva jouait une pièce de Molière et on s'est dit à partir de là qu'il fallait construire quelque chose autour en tant qu'Institut français et notre objectif c'est de promouvoir la culture française, donc de partir de ce point-là et donc de trouver de jeunes artistes qui pourraient prendre la relève du théâtre de Beersheva en tant qu'institution et de nous animer des ateliers autour de ça en s'appuyant sur des institutions israéliennes. ואז שאלתי אותם את מי הם היו רוצים לשחק, הם ענו לי, והם יוצאים בחשק גדול, הם עלו לבמה, הם התחילו לעשות סצנות בביקור מאחורי הקלעים מתוך המחזה, והתחילו לשיר תיאטרון, זה כיף לראות את זה. בסדר? יש לנו טואלט, אוקיי. אני הבא. אני הזקן. עוד פעם, אני שלא כך ידעתי למה לצפות, ופתאום אני רואה שיש רעב, באמת רעב גדול. היי, אתם? לדבר הזה. כל היום לא יש אחד פה, אני לא אדבר עם הרעב. מה קורה? טואלט! איפה טואלט? כן. איך בחדר? מה, אני ישן בחדר. ישן? כן. למה לא מהפעם הראשונה? לא שמעת אתה. איך לא שמעת? יש לך בעיות בזמניות? נתהנינו בה, ואני לא יכול לדבר עליה, כי היא הייתה באמת באמת טובה. הייתה הכי טובה. כן, כמו כל לוי אני ארצה להיות שחקן. כי לא יודע, הלב שלי התקבל הדבר הזה. הם אהבו את המחזה מאוד, הם מרוצים מזה, והם כל כך, יש בהם את הרצון להופיע בתיאטרון ולהרגיש את איך להיות שחקן, שחקנים. אני מקווה שלקראת פברואר מרץ נוכל להציג את ההצגה בית ספר לנשים, למולנר, כאן בתיאטרון בבאר שבע. מה היא רוצה? אני חושבת שתיאטרון מביא באמת אנושיות כל כך רחבה, קשת של אנושיות. והיא מקרבת את הבני אדם אחד לשני. והיא נותנת להם אופציה ואפשרות להתקיים. יש שם הכל, וקסם, ובדיון, וחלום, והכל, וזה תיאטרון. זה כל מה שאנחנו בעצם. אז למה לא?